אז כבר פיזית יש קליניקה. זה מרגש. מאוד. פיזית יש קליניקה. מאוד. זו שנה ראשונה מזה שאני לא פותחת מחר את שנת הלימודים. את יודעת, זה גם אישיו. וואו, ואיך את מרגישה? אני לא מצטערת על השינוי לרגע. מבחינתי זה לעזור למשפחות דווקא מהצד האחר. כל משפחה מרגשת אותי מחדש. מה גרם לך לרצות לעשות את השינוי? מי הוראה להדרכת הורים? לפני הרבה שנים למדתי הדרכת הורים במכון אחר, וכשהכרתי אותך, אז נוצר איזשהו קליק, ולא כולם, אני חושבת, משוגעות כמוני שיבואו ויגידו, רגע, רגע, אני רוצה עוד שיטה. השיטה הזאת הרבה יותר אידיאלית, הרבה יותר קורצת. אני נהנית מכל רגע. אני כן אשאל אותך, מה הטיפ שלך למי שמפחדת, אבל מעבר לטיפ כזה של אל תפחדו וזה, כי הן מפחדות. אני בעצם את הדרך החדשה שלי התחלתי מתוך אילוץ. אילוץ בריאותי, הקורונה זימנה לנו לא מעט אתגרים. אני יכולה להעיד שאין יותר נוח ממשכורת שדופקת אחת לכל חודש, בראשון לחודש, ואם הסרטון הזה, הזום הזה התפרסם, אז אני רוצה להגיד לכל נשות ההוראה, יש חיים אחרי בית הספר, ואני אומרת לכל מי שרוצה אבל מפחדת, יש פרנסה, יש.